דוקטור דניס שרביט, ראש המחלקה לסוציולוגיה, מדע המדינה ותקשורת. צהריים טובים. כמי שמסיים בעוד כמה חודשים את כהונתו כראש המחלקה, אני רוצה לומר שזאת הזדמנות ככה פומבית להודות לאורן, שהוא ראש התחום התקשורת, ושנשא על גבו, על כתפיו, את התחום הזה, ואחד מפירותיו הוא המרכז הזה, שראיתם כמה תמונות, את יופיו האסתטי, ואין ספק שהתחום הזה של התקשורת הוא באמת אחד הגאוות הגדולות של האוניברסיטה הפתוחה בכלל ושל המחלקה בפרט, משום שבאמת בשנים האחרונות אנחנו עדים לגידול רב מאוד, ובאמת התודה שלי היא לאורן על המאמץ הזה שהוא נשא והוא עוד נושא ועוד עיסה במחלקה. אני שמח גם לעמוד ככה ולברר בתחילת הכנס הזה, משום שהנושא הזה הוא מאוד יקר לליבי, הרדיו. אני חושב שאם כבר ציינת חגית דרכים שונות, נדמה לי שאני באמת אחד האחרונים שעוד מחזיק באוטו שלו מכשיר קלטות ושומע תוכניות רדיו שהוקלטו לפני 10-20 שנה ו-30 שנה, בעיקר תיאטרון, תסקיות, דברים שכבר נעלמו מהנוף הרדיופוני, אבל שאני עדיין נהנה להזין להם. כי אני באמת מאוד מאוד מתחבר לאומנות הזאת, ואני קורא לה בפירוש אומנות, משום שנדמה לי שבשנים האחרונות קצת נפגע מעמדו. אנחנו מדברים הרבה על הגוף, אנחנו מדברים על תמונות, הנושא של הקול האנושי הוא בכל זאת דבר שהוא מפתח את הדמיון, יש בו משהו מיוחד, והוא מתחבר בכל זאת לנושאים שבהם אנחנו עוסקים, ועל כך תעיד הכותרת של הכנס, הרדיו בישראל, בינלאומיות לאסקפיזם. הנה אנחנו בעצם מתחברים שוב לזירה הציבורית ולזירה הפרטית, ובעצם השאלה שתעלה במרכז הכנס היום זה בעצם מהי הפונקציה החברתית, איזה פונקציה היא מילאה בעבר. אנחנו מבינים זאת את הלאומיות, יכול להיות שהיום האסקפיזם הוא הפונקציה האחרת. הדבר שמצביע בעצם על כך שטכנולוגיה כשלעצמה איננה שום דבר ללא השימוש שבני אדם עושים בה. הנה שאותה טכנולוגיה יכולה גם לשדר לאומיות וגם לשדר אסקפיזם. דבר אחד ברור, אי אפשר לנתק את הרדיו מן ההיסטוריה הפוליטית, החברתית, התרבותית של מדינת ישראל. ואני באמת, ואני אסיים בכך את דבריי, שמח לברך, משום שאין ספק שפה מדובר בתחום ראשוני שהתעניינו בעולם, ואני יודע שתמר שיושבת כאן ושתרצה, היא באמת אחד החלוצות בתחום הזה בישראל. התחום הזה הוא חדש יחסית גם במחקר, אבל ללא ספק שהוא יאבק, שמחקרים יתפרסמו וכנסים יתקיימו בנושא הזה, אנחנו נגלה באמצעותו דרכו הרבה מאוד כלים להבין טוב יותר את החברה הישראלית. אז תודה לאורן, ותודה לכל האורחים שלנו מהאוניברסיטה הפתוחה ומאוניברסיטת אחרות, אוניברסיטת חיפה ומכללה אקדמית נתניה והאוניברסיטה העברית בירושלים, ואני משוכנע שהערב הזה יהיה מאוד מענה ובעיקר מסקרן. תודה.